סקטורים מעניינים ל-2024 שהולכת להיכנס ממש עוד שבועיים. אנחנו הולכים לדבר הפעם על סקטור הבריאות, והולך לייצג אותו בסרטון הזה תעודת צהל מבית ספיידר XLV על סקטור הבריאות. יש שם שמות כמו United Health ופייזר ואילי לילי, ג'ונסון אנד ג'ונסון, חברות גדולות, מחלקות דיווידנד, חברות מוכרות, והסקטור הזה עם ביצועים, במשך השנתיים האחרונות ביצועים לא משהו, הטיקר הזה הלך, ירד, עלה, ירד, עלה, אבל לא עשה כלום במשך שנתיים, נדבר עליו. לפני זה נתחיל עם המדדים העיקריים שמגרדים את השיאים, ומשהו שאני רוצה שתשימו לב, שאנחנו נמצאים כרגע באקסטרים גריד, בוא נגיד בתאוות בצע, זה יכול להימשך עוד כמה ימים, כן? אבל צריך להיות בטוחים ומודעים לזה שיעבור תיקונים, 5% יכול להיות בנסדק גם תיקון גדול יותר ש10%, אולי לא היום, אולי לא מחר, אבל צריך לקחת את זה בחשבון ולהיות מוכנים לזה שאנחנו נמצאים כרגע באקסטרים גריד, בסוג של אופוריה, כמובן שיכולה להימשך עוד זמן מסוים, לא ידוע. חוזרים ל-XLV, ומה שהוא עשה, הוא לא עשה הרבה, אני חושב שהסיבה פה היא בעצם פייזר. פייזר מניה שירדה המון, עם פיצויים לא טובים בשנים האחרונות, בוא נראה את פייזר. כן, ובשנה האחרונה, שימו לב, היא במינוס 47, חברת פייזר, השם הגדול, היה פה את ההייפ של הקוביד, ואז ההתרסקות. הרבה הרבה אנשים עפו על פייזר, והתרסקות רצינית, ממחיר של 60 עד למחיר של 27, בערך 50% פלוס. 5 שנים, המניה הזאת 31 מינוס, בסך הכל ביצועים לא טובים בשנים האחרונות, וזה מה שכנראה חלק ממה שהשפיע על ה-XLV שבשנתיים האלה לא עשה הרבה, והמחיר כיום הוא מחיר שהיה ממש לפני שנתיים, יולי 2021, סקטור שלא עשה הרבה, והסקטור עצמו לא עשה הרבה, אבל יש מניות שכן עשו, בניגוד לפייזר, נגיד זה אילי לילי, לילי, הטיקר זה LLY, והמניה הזאת בשנים האחרונות מנצחת בחמש שנים 429%. אז בואו נגיד שבסקטור הזה יש מניות שיורדות, מניות שעולות, וזה מה שגורם לסקטור להיות מאוזן ולגרף לראות ככה בשנים האלה. אני רוצה להיכנס, בואו ניכנס לאינבסטינג ונלך ל-XLV, ואני רוצה להיכנס פה לגרף. זה אחד מהסקטורים שכל הזמן אומרים עליו שכל הזמן עולה, כולם צריכים תרופות, אבל עדיין אתם רואים שיש חברות כמו פייזר שיכולים להציג ביצועים גרועים למשך זמן ארוך. בוא נגיד ככה, מי שנשאר עם פייזר, אני מאמין שחלק כבר יצאו מהמניה הזאת. זה הסיפור בלהחזיק מניה אחת, זה מאוד מאוד קשה, ואתם הייתם צריכים לסבול פה אפילו יותר משנה של ירידות. כי אנשים נגיד אומרים פה, יש לנו פה תחתית, אז בום, אנחנו ממשיכים לרדת. אנשים יגידו שיש פה תחתית, אז ירידה, בקיצור, לא כיף. לא כיף בכלל לעשות מה שנקרא מיצוע למטה, ואתם ממשיכים לרדת, ולרדת אתם רק מפסידים יותר ויותר. איפשהו בשלב הזה אתם כבר תהיו בחוץ. כן, איפשהו... פה אתם כבר תהיו בחוץ, איפשהו פה אתם תהיו בחוץ, כבר ממש לא רוצים להתקרב לדבר הזה שנקרא פייזר. אז יכול להיות שנכנסתם פה, נכנסתם פה, נכנסתם פה, איפשהו פה אתם כבר אומרים ביי. כן, ואתם לא רוצים לחזור לשם הזה. אוקיי, אז יש מניה כזאת, מניה כזאת, אנחנו עכשיו נחזור ל-XLV עצמו. מה אני רואה פה? אני רואה פה כמה תקופות. שהסקטור הזה מתקשה, אבל אז בסופו של דבר פורץ. אני רציתי את זה, אנחנו יכולים לראות את זה כאן, אני יכול לראות את זה כאן, אני יכול לראות את זה כאן, ועכשיו אנחנו בתקופה די ארוכה של דשדוש, אבל יכול להיות שאנחנו בכלל מייצרים פה איזה דגל שורי, יתקנו אותי אם אני טועה. כן, ואנחנו נעים בין בתחתית לבין 122 דולר ל-120 דולר, גבוה של 140 דולר. ומה שהייתי שם התראה פה, בואו נעבור ליומי,
הייתי שם מטרה, בוא נגיד, על 140, שהכלי הזה עובר את ה-140, או אפילו אם אתם רוצים את בטוחים יותר, אפילו שעובר את ה-C שלו, עובר את הפורצת ה-143. אפשר לשים מטרה, אני אשים מטרה על 140. בוא נגיד, נע מעל 140 דולר, טוב. הסקטור הזה בסופו של יום עושה את העבודה שלו יפה מאוד. התוצאות שלו, לא סתם אנשים אומרים שסקטור הבריאות ומניות הבריאות הן מניות מצוינות שכל הזמן עולות, אבל יש גם תקופות שלו, כמו השנתיים האלה. ממש אפשר לראות פה גם את הדאבל טופ, טופ 1, 2, 3, 4, אנחנו רוצים לפרוץ את זה, וגם לייצר פה, יש לנו פה שפל אחד, שפל גבוה יותר, שפל גבוה יותר, ואז עוד אחד, לפי דעתי נמוך יותר, ואנחנו רוצים לראות את הדבר הזה. ואז פריצה. אז התראה בעלייה מעל ל-140 דולר, ושימו לב, בסופו של דבר הסקטור הזה יעשה את שלו, ואחרי שנתיים של ביצועי חסר, יכול להיות שעוד חצי שנה אפילו נראה פה סוג של התכנסות, מתישהו, זה יכול לקחת גם אפילו שנה. אבל שתהיה פריצה, אנחנו נלך למקומות גבוהים יותר פה. לגבי השמות, בואו נלך פה השמות שיש לנו פה זה United Health Group, אילי לילי, ג'ונסון אנד ג'ונסון, אבווי, מרק, אבוט, פייזר, אמג'ן, כן, יש לנו פה עוד שמות, אבל זה השמות הגדולים, יש לנו פה בערך 10% על UNH ו-10% על אילי לילי, 7% על ג'ונסון אנד ג'ונסון, אבווי. בואו נראה את הפרפורמנס שלו בשנה האחרונה, אנחנו ביצועים לא טובים, 3 שנים אנחנו כבר על 7% לשנה, 5 שנים על 8%, 10 שנים על 10.8% לשנה, סך הכל סקטור שיכול להיות מעניין, במיוחד אחרי הביצועי חסר שלו בשנתיים האלה. פרפורמנס, מה אנחנו צריכים לראות פה, דיבידנד שלו כרגע 1.6%, לא משהו משמעותי שאיתו אפשר ללכת למקולת. שווי שוק, מרקט ואליו 38 מיליארד, מדובר על ETF גדול. אבל אני רוצה לראות פה כמה אנחנו משלמים, דמי ניהול. אבל שאני נותנים את זה, פה נראה, אפשר לחפש את זה עשירות. כן, אז דמי ניהול נמוכים, נוחים, 0.1. לגבי מה שאני עושה עם הסקטור הזה, אני לא הולך על XLV, כי אני רוצה להשתמש בכסף שלי, אני רוצה קצת יותר וולטיליות, אבל אני רוצה להגדיל את כוח הכסף שלי, ואני עושה את זה על ידי ETF שנקרא QCURE. זה פשוט לוקח את הסקטור של הבריאות ומכפיל אותו כפול 3. אז מה שקורה, אני כרגע עם בערך, אגיד לכם בדיוק, משהו כמו 10,000 דולר על הטיקר הזה. אני כרגע עם 108 יחידות במחיר של 92.6. אתם צריכים להיות מוכנים לתנודות, ולפני שאתם קונים גם את ה-XLF, גם את ה-Q, או גם, לא יודע, כל ETF אחר בתחום בריאות, תראו שזה מתאים לתיק שלכם, תראו שזה מתאים לפיננסים שלכם, תקנו בסכום שאתם יכולים להתמודד איתו. בואו נעשה השוואה ל-XLV. בדיוק מה שדיברנו עליו, השנה האחרונה S&P עם 24, XLV עם 0.5 למטה, ביצועי חסר. 5 שנים, אנחנו כבר מתחילים להתקרב, S&P עם 96, XLV עם 61. עד כאן הסרטון הזה, דיברנו על הסקטור שיכול להיות מעניין, ב-24, והייתי אומר אפילו ההתחלה של 2025 אפילו. זאת אומרת, לראות אותו שנים קדימה. תרשמו לי למטה לגבי סקטורים שמעניינים אתכם. תעשו לייק, תרשמו. נתראה, ביי.